לתפירת הגלימה עם הכובע, דבר ראשון שיש לעשות זה למצוא גזרה של כובע שמתאימה לילד או לילדה, ולהעתיק בצורה הזאת. לאחר שהגזרה של הכובע הועתקה, נותר להוסיף שוליים לתפר. איפה שיש מסילה לסרוך, יש להוסיף שוליים רחבים יותר של 3 סנטימטר. את הבד מקפלים לשניים וגוזרים את הגזרה של הכובע. מצמידים כמובן בסיכות על מנת שלא יזוז. באמצעות גיר סימון סימנתי את המיקום של התפר אותו אני עומדת לתפור. בשלב הבא צריך להכין את המסילה, אליה ייכנס הסרוך. הקיפול הוא קיפול של כ3 סנטימטר בקצה של הכובע שמסביב לפנים. אני מסמנת בגיר את המקום שבו אני עומדת לתפור ולסגור את המסילה של הסרוך. אני לוקחת את הקצה של הבד ומקפלת אותו למין משולש שממנו אני עומדת לגזור את הגלימה. אני בעצם גוזרת את הגלימה כשהבד מקופל בזווית של 45 מעלות. את הכובע אני מניחה בשפיץ של המשולש ומסמנת את הקו של הצוואר של קצה הכובע. מוסיפה תוספת כמובן לתפר. מחליטה על אורך הגלימה ומסרטטת אותה בעזרת סרט מדידה בדיוק מהקצה של החלק העליון של הגלימה. את הכובע עכשיו אני צריכה לחבר לגלימה באזור הצוואר. משאירה שוליים בקצה של הגלימה שאותם אני אוכל לקפל פנימה על מנת לקבל גימור יפה. יש לשים לב שמחברים את ימין הבד לימין הבד עם סיכות, את הצד היפה של הבד שפוגש את הצד היפה, על מנת שהתפר יישאר בצד שמאל. את השוליים של הגלימה אני מקפלת כ3 סנטימטר פנימה, מסרטטת את הקו והולכת לתפור את זה משני צידי הגלימה.